אז הנה, את פה, את מרגישה בנוח עם הדברים האלה? אומר לך ככה, זה נשמע כמו סונטה של שייקספיר, לעומת שנה שלמה של הפגנות בבלפור, עם בלונים בצורת אברי מין, עם כיתובים לגבי נתניהו, רעייתו, ילדיו, עם כמעט כניסה לתוך הקפיטל. למה את לא עולה לעניין? אני, זה הכי לעניין שבעולם. את מרגישה בנוח עם הדברים האלה? אני מסרבת לענות לך, זה הכי לעניין שבעולם, ואני אגיד לך גם למה. מכיוון שאני לא ראיתי אף איש תקשורת יושב מול המפגינים. הם נתפסו כלוחמי רזיסטנס, כלוחמי מחאה נגד שחיתות. האנשים האלה פרקו את הדברים האלה בהפגנות בלפור, אבל בואי תתייחסי לדברים האלה. לא ראיתי את יאיר לפיד שקרא לנו חרות מגעילה. לא, לא, אם יאיר לפיד לא נדרש לשבת באולפן ולהתנצל על זה שהוא קרא לי חרה מגעילה, הוא לא אמר את הדברים האלה. אתם באמת לא... אמרו, גם אם אמרו את זה מפגינים, אצל אופירה וברקו, אצל אופירה וברקו, פריים טיים, ישב ליאיר לפיד ואמר, לא ניתן לחרות המגעילים לשלוט. אנחנו משאירים את העולם לחרות? אלה שמביאים את הגול ינצחו, אני לא אתן להם לנצח. אני לא אתן למגעילים האלה לנהל לי לא את החיים ולא את המדינה. זה שאתם לא יודעים את זה, זו הבעיה. אנשים עם נשמות שורות. זה שאתם, גם אתם שעובדים בתקשורת, לא מודעים לזה, אני אסביר, אני אסביר רגע מה אני חושבת. מיתוג על הליכוד כל היום, לא ממלכתי. בואי תתנצלי. אבל חברת הכנסת איסי. בואי תתנצלי, גלית, בואי תתנצלי. מה הקשר? אף אחד, כי אף אחד בשמאל לא נדרך להתנצל. מה הקשר? אז לא מוציאים כרטיס אדום רק לקבוצה אחת. את אדם ספציפי שאני שואלת אותו על המפלגה שלך. לא מוציאים כרטיס אדום. מה את חושבת על האמירות האלה? תסביר אותך, את נגד אמירות אחרות. אני אגיד לך שוב, לא מוציאים כרטיס אדום רק לקבוצה אחת. אנחנו אתמול נקראנו בערוץ המתחרה נחותים. הייתה השבוע הפגנה בהבימה, אחת ההפגנות הנחותות שאני זוכר בתולדות ישראל. אני, כל פעם שאני נדרשת לבוא ולהתנצל על משהו, מרגישה שהמיתוג של הבהמות, הילידים, הנחותים, העדר, משתרש. הגזענות כלפינו אין תשובה היא לגופו. בלתי נתפסת. איש לא אמר דבר אני כזה כלפי מה הליכוד. מה זה? אף אחד מאיתנו לא אמר דבר כזה כלפי הליכוד. זה נאמר כל הזמן, זה נאמר השכם והערב. אין מפריע ללאום. לחגוג 30 מנדטים, שאחריהם צועד עדר של בהמות מלחכות קש וגבר. אבל נתניהו לא יכול לוותר על ההצגות, על המיצגים, זה עושה רושם טוב פה על הילידים. שמחנה הימין בישראל התפשט מכל אידיאולוגיה, והם הולכים אחריו כמו עדר עיוור. בואי רגע לגופו. תקשיבי. אין לגופו? יערה, יערה, בסוף, יערה, בשורה יערה. התחתונה? מאז שנבחרתי עד היום, כל פעם שאני מגיעה לאולפן, אני סופרת בסטופר מתי אני אדרש להתנצל. אינני מתנצלת יותר. את יודעת הלאה, את מי אני שומע? אני לא מוכנה לתנאים, אני לא מוכנה לתנאים של צד אחד. לא, לא. אמרתי לך, לא אתנצל. אבל את מצד אחד. או הצד אחד. לא אתנצל, לא אתנצל. אבל את לא מעניין. אנחנו לא מבקשים שתתנצלי, אבל אני שואל אותך על האלה, לקרוא להם מחבלים, זה קשה, חברת הכנסת. כל מה שקשור לאופן ביטוי, להתנסחות, להתנהלות, הליכוד, פי מיליון יותר ממלכתי מכל המפלגות הסו-קולד ממלכתיות. הם הרשו לעצמם לפרוק כל עול, באמת, כאילו שכולנו, כאילו שזה בסצנה של, איך קוראים לסרט, גברים בשחור, שמים את הדבר הזה שמוחק את הזיכרון. הייתי פה 10 שנים, ראיתי איך השמאל התנהג 10 שנים, על האיסטר ולהקתו, הימין לא העז להתקרב לזה אפילו, לא חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן מהליכוד, תודה לך שהיית כאן. תודה רבה, שבוע טוב.